צוללים לישראליות, שלום לכם, לי קוראים אור יזרעאלי, אנחנו על ההסכת של אתר הסרוגים, ואיתנו נמצא היום הלל גרשוני, דוקטור הלל גרשוני, עם ספרו החדש כסף של אחרים, שלום הלל. שלום, שלום, מה שלומך? בסדר, אני אומר דוקטור, הדוקטורט שלך הוא בתלמוד בכלל. נכון. והעיסוק שלך הציבורי ובכסף, בספר הזה שעוסק בכסף, עוסק הרבה בכלכלה. כן, לכן באמת לא, התואר דוקטור לא נזכר על הספר. כן, בכל אופן עבדת על זה קשה, אני לא... שאלו אותי, באמת שאלו אותי, חברים, אמרו, למה אתה לא כותב דוקטור? אמרתי, קודם כל עניינית, זה לא קשור. <אח> גם כאילו גם מהותית, אני לא חושב שדווקא אנשים שיש להם תואר דוקטור הם דווקא בני סמכה, מעבר לתחום המאוד צר שלהם, לגבי שאלות כלליות של מדיניות, הם להפך, התואר האקדמי שלהם הוא כאילו מכוון אותם לכיוון מאוד מאוד צר ומדויק, ואת התמונה הכללית הם לא בהכרח רואים, כן? אז כמו שאתה לא תלך לשאול כומר אם להיות נוצרי, אז הוא יהיה מאוד מומחה בדוקטרינה הנוצרית. Uh, ואתה לא תתחיל לחלוק על דוקטורינה נוצרית בלי... בלי לשאול באמת כמרים, אבל uh, מי שיכתוב ש... ספר בשאלה האם נגיד להיות נוצרי או יהודי הוא לא יהיה כומר אה, דווקא, וזה שהוא יהיה כומר זה לאו דווקא יעזור, אז זה איזושהי דוגמה. בוא נגיד שאם יש התקף לב בקהל וצועקים דוקטור, מתכוונים לדוקטור מאוד ספציפי שלמד רפואה, ולא מומחה לסטטיסטיקה, לפילוסופיה של קאנט ו ו וכולי, דוקטור זה לא... כן, אז <laughs> זה בכל <laughs> אופן זה נושא שהוא מעניין אותי כדמות, כאילו כמישהו כאילו שכותב ועוסק ומעניין לפעול בעולם. העניין האקדמי הוא עניין נפרד. הכלכלה הישראלית עברה תמורות בשנים האחרונות, גם הציבור הישראלי עבר תמורה ממכנסי עטה שהיו פה ומדינה שהסוציאליזם חגג בה, אנחנו מזמן לא שם. ועדיין הביקורת שלך, מהטורים שאני רואה שאתה כותב ומהדעות שאתה שוטח אותם בכל במה אינטרנטית כמעט שיש, ובעיקר בטוויטר, ו... מכמה דברים שראיתי מהספר הזה, יש לך ביקורת חריפה, כמו שאתה אומר, על כסף של אחרים. שיש לך, הכסף הוא של אחרים, אני זוכר שאתה העלית איזה, איזה ציטוט, איזה סיפור מאיזה קיבוץ, שהיה כן. ש... כן. שה... קל להשתמש בכל דבר, כי לא, הם לא הרגישו את ההפסד נכון, על עצמם, נכון. יכולים להשתמש בהכל, והקיבוץ, והקיבוץ בסוף זה נפל על הגזבר. והגזבר אה, לא יכול לטפל בזה, כי בסוף זה, כמו שאתה אומר, זה כסף של אחרים. כן, נכון, זה, זה, זה קיים עד היום, אגב, בקיבוצים שונים. ההתייחסות אה, ל, ל, לכסף באופן שהיא, כיוון שלא אתה זה שמשלם, אז זה יוצר אה, גם התנהלות מוסרית לא ראויה. אתה פשוט אה, מדליק את המזגן כל היום. אה, וזה לא משנה, נגיד, הגיע הקיץ, הדלקת את המזגן על, על קירור, נגמר הקיץ, אתה מעביר את זה לחימום. Uh, כל החורף uh, על חימום, אתה לא משלם. Uh, פעם uh, uh, מישהו, מישהו סיפר לי בהקשר של הפוסט שהעליתי, סיפר לי שיש בדיחה אצלם בקיבוץ, בדיחה, על uh, מה אתה עושה כשאתה יוצא למילואים. אתה מדליק את הדוד, כשתחזור יהיה <ילחמה> לך מים חמים. אבל גם בחברות, אני זוכר את השיר המדהים שהיה של ארץ נהדרת על רכב חברה, אני לא זוכר את הרכב חברה שאתה נוסע איתו ברברס לאילת. רכב חברה זו דוגמה מעולה גם כן, ואגב באמת בעולם נקרא לזה קפיטליסטי, ונגיע לזה, אבל זאת באמת דוגמה לזה שאם הרכב הוא לא שלך, אז אתה עליו, כן? בעולם הביטוח זה נקרא סיכון מוסרי. אם אתה ביטחת, Uh, כסף של משהו שלך, uh, אז עכשיו אתה פחות רגיש, או אפילו את הבריאות שלך, אתה פחות רגיש לזה, uh, ולכן אתה יותר תיתן לפעול בצורה שהיא מסכנת את מה שביטחת. Uh, ולכן uh, חברות ביטוח יודעות שזה הנושא, והן מעלות בהתאם את הפרמיה, ככה שזה יכסה את זה. זאת אומרת, כשאתה בעצם משלם על הרכב חברה מראש. אתה אה, או אם אפילו אתה סוחר, נגיד אתה סוחר רכב, אז אתה לא תתפרע בדלק למשל כי אתה צריך לשלם את הדלק, אתה תהיה אולי זהיר, אבל השחיקה של בלמים, אתה אף אחד לא, זה לא הרכב שלך, אם זה הרכב שלך, אתה תשים לב לא, לא לשחוק יותר מדי נגיד את הבלמים בעליות ובירידות, אתה תשתמש יותר בהילוכים. למרות שפה זה בערך, אתה מדבר איתי על חברה מסחרית, אה, לגמרי. מסחרית כי, לגמרי. כי הקונספט <קונספט> עצמו קיים תמיד. ברגע שיש, לך, ברגע שיש לך איזשהו משהו שחוצץ בינך לבין התשלום המיידי, וזה קורה גם בעולם העסקי, גם בעולם בשוק החופשי, אז, אז יהיו הדברים האלה, אתה תשלם על זה בדרך אחרת. אתה תשלם על זה בפרמיה יותר יקרה, תשלם על זה בשכר, בשכר של הרכב יותר יקר. בהקשר של חברות עם, עם ליסינג ורכב חברה, זה גם כנראה קשור גם לתמריצים מדינתיים. בעולם, אני, אני עכשיו, יש עכשיו איזושהי מגמה, אולי זה אה, של אה, באמת גופים אה, אה, פרוגרסיביים יותר שלוקחים אה, מודלים מח, מחברות שיתופיות אה, יותר. למשל, אומרים, ברכב שלך הפרטי, אתה משתמש בו קצת מאוד זמן. אתה נוסע לעבודה, משאיר אותו, הולך לעבודה, חוזר אחר הצהריים, עד אז הרכב נח. למה שלא נעשה איזשהו שיתוף שהוא יותר שיתוף? לא של מדינה או איזה גוף אה, אה, מלמעלה שכופה, אלא שיהיה לנו שיתוף, אני חושב שלקחו את זה מכל מיני חברות בקמבודיה, או מ, מ, אה, אני חושב בנגלדש, ששם היה מחרשה לכפר, ו, והיא לא הייתה של אף אחד, היא פשוט... כולם משתמשים בה ומשתפים, אתה מכיר את הדבר okay, הזה? אוקיי, אז יש פה נקודה, יש פה כמה נקודות שצריך להתייחס אליהן. Okay. אחת היא שבאמת, גם לקיבוצים אגב, יש רכב של הקיבוץ ודברים כאלה, כשהחסרון הוא כמובן שזה יוצר את, את בעיית ה... מרעה המשותף, אם יש משהו שהוא שייך לכולם, זה לא שייך לא לאף שייך אחד, לך. ואז uh, הנזק uh, י, יתבצע, יהיה עליו נזק הרבה יותר גדול, ככל שהחברה יותר קטנה, ככל שיש יותר, uh, אח, uh, כאילו, יותר אנשים מכירים אחד את השני, אז אם אתה עשית איזה משהו, אז uh, יכולים uh, לפעול ב, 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 כ, בכלים לא כלכליים, בצורה שהיא תגרום לך להתבייש, או כל מיני לחץ חברתי, שזה יכול להרגיע את זה. לכן בחברות קטנות, uh, שיתופיות, היא, היא דבר ש, שהוא קיים, על זה דיבר אה, פרידר חייק בספר שלו, אמרה קטלנית, שהוא אומר שהבעיה הסוציאל... של הסוציאליזם היא שהאינסטינקט שה... הוא נכון. האינסטינקט מגיע מ... מהחברות המשפחתיות והשבטיות שלנו, משם זה מגיע, וזה הגיוני, באמת, בש... בשבט, במשפחה, אה, הדברים לא הולכים לפי, אה, אתה משלם למישהו, אלא לפי פקודות, גם כן, האבא פוקד על הילד, אה, ולפי יחסים שהם... אישיים ושיש הרבה יותר גורמי לחץ אה, אחרים. אה, הקיבוצים, אחת מהסיבות שהם אה, בכל זאת הצליחו להתקיים, למרות מס של 100% על העבודה, אה, וכמובן, בין השאר זה בזכות סבסוד מאוד כבד של מדינת ישראל. כן, אה, מיליארדי שקלים אה, רבים בשנה עברו לקיבוצים, זה, זה גם כן, אבל מעבר לזה, מחקרים אה, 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 הדגישו את הנושא הזה שבקיבוצים, ההומוגניות של הקיבוץ והיותו קטן, אפשרה כל מיני מנופי לחץ. 음, לא כלכליים, ובצורה זו שהיא קצת תרכך... לא נותנים את... יותר לדוד את הטרקטור אחרי שפעמיים בדיוק, הוא הרס אז אותו. היא כולם קצת, יודעים אז זה קצת... דוד, איזה טרקטור בדיוק. מדובר. אז זה לא. אבל זה חייב להיות גם, גם הומוגנית, זה חייב להיות, חייב להיות קבוצה שהיא, נגיד, סליחה, כולם אשכנזים. ואני לא סתם אומר את זה, כי באמת הקיבוצים סירבו לקבל את העלייה ממרוקו וממקומות אחרים, למרות למורת רוחו של בן גוריון, הם היו חזקים מבחינה פוליטית, ובן גוריון לא יכול לכפות עליהם, ובאמת, אם הם היו מקבלים גורמים אחרים שהם לא בדיוק בראש שלהם, אז היה מתפרק מהר מה יותר. זאת אומרת, תקרא לזה גזענות, אבל יש לזה איזושהי סיבה. עכשיו... זה קצת מזכיר את תלמודי הת... התורה החסידים נכון. שאומרים, אני לא מקבל מזרח, לא, אין לי בעיה איתו, הוא פשוט לא איתנו, הוא לא מכיר את הקודים ולא איתנו, נכון, ו... בחברות, אז חברות קטנות, זה, זה, הרבה, הרבה מזה נסמך על גורמים לא כלכליים, שיש לזה גם דברים, תופעות שליליות. אם לא תקרא לזה גזענות רעה, גזענות קיימת. וההדרה וה, של מי שמבחוץ, כן, אתה סוגר את זה לכל מי שלא יבוא ללכלך לך את הנחל. את האסי, כן. את האסי, אז זה עכשיו. מעבר לזה, יש באמת דרך אה, קפיטליסטית אה, לפעול ב, בצורה שהיא נקרא לזה יותר שיתופית. זה נקרא כלכלה שיתופית. אה, אה, היום, ושמש, אה, לצערנו, במדינת ישראל חוסמים אפשרויות כאלה. למשל, אובר. כן, אובר זה סוג של כלכלה שיתופית. אתה, יש לך רכב, אתה כבר משתמש בו, אז למה שלא תשתמש בו אה, בשביל להעשייה אחרים ושישלמו לך? אבל מדינת ישראל וה, ה... והלובי של נהגי המוניות חוסמים את זה. חוסמים את זה פעם אחרי פעם, למרות שמצד אחד, הנוסעים רוצים, כי יהיה להם יותר רכב זמין וגם תמחור גמיש. האנשים שמשתמשים ברכב ושרוצים להסיע, רוצים. אבל מי לא רוצה? המדינה לא רוצה. למה? כי זה כסף של אחרים. אתה לא רוצה, כי יש אנשים שלא רוצים שיעזיזו להם את הגבינה. ואם יש להם כוח פוליטי חזק, אז הם מצליחים לעצור את זה. אבל אולי זה לאו דווקא רע. זאת אומרת, לחברה האנושית ולאדם... קשה לו להתמודד עם המהירות של השינויים, ולכן הוא בחרדה על זה, והוא מנסה, זאת אומרת, אותו נהג מונית בן 60, שעכשיו יזיזו לו את זה, תצטרך גם לדאוג לו איכשהו, או שאתה אומר... אה... הרי הדברים האלה... טובת כל... הכלל רומסת אותך. 아, 아, דבר, תראה, אנשים, תמיד אנשים נפגעים מכל מיני דברים בשוק. אז שיש נפילות בשוק, אנשים נפגעים. אין, אין, זאת אומרת, אתה, אתה, יש כל מיני דרכים לעזור לאנשים שנפגעים, אה, בדרך של צדקה, בדרך אחרת, אה, וזה דבר שבהחלט שבהחל, אה, אה, צריך להיעשות, אבל לחסום את השוק, זה דבר שהוא מזיק. אני אתן לך, למה? כי... אה, אה, אבל יש... צדקה, אמרת רק את העניין של צדקה. כן. צדקה, זה, זה, אתה יודע, יש, כולם יודעים את הרמב״ם המפורסם, מה הדבר הצדקה הכי עליונה של זה, זה למצוא על לא מקור פרנסה. נכון, אבל אתה, אומרת, אתה, אתה, אתה לא נותן לו הלוואה... אתה לא רוצה שהוא לה... יהיה נסמך נכון, עכשיו. נכון, אתה, נכון, בדיוק. וגם מבחינה נפשית, גם מבחינה זה הוא מתאר. בדיוק, מתעזר. אבל, אבל אם אתה חוסם את המתחרים שלו, אתה לא באמת מוצא לו מקום פרנסה, אתה בעצם גורם לו להתפרנס על חשבון אחרים, בלי שאולי הוא מרגיש שהוא מתפרנס על חשבון אחרים. זאת הבעיה. תראה, אה, אה, היה כלכלן מאוד חשוב, שלצערי לא הזכ אחרים אבל אולי המהדורה הבאה, יוזף שומפטר. יוזף שומפטר דיבר על איך הכלכלה מתקדמת בכלכלת השוק והוא דיבר על זה שיש, איך קוראים לזה? הרס יצרני. זאת אומרת, אני לא זוכר, לא זוכר אם זה בדיוק המונח, אני, אם יחזור לי אליי אני אגיד לך, אבל הרעיון הוא שיש איזה טלטלות בשוק למשל, כן, המחשב האישי מגיע, ואז כל יצרני מכונות, מכונות הכתיבה עומדים נבטאים. לפני שוקת שבורה. נכון. המקרר החשמלי הגיע, ואז כל מוכרי הקרח נשארים בלי עבודה. השוק... פועל בצורה כזאת של זעזועים, של, של בעצם אתה הורס את המצב הקיים ויוצר איזשהו מצב אחר שהוא טוב יותר לכן, יש אנשים שמרוויחים יש אנשים שמפסידים. בסך הכל רוב האנשים יותר מרוויחים. אם היית, אם היית אומר, אוקיי, אוקיי, בואו ניתן, נגן על שוק מכונות הכתיבה. לא ניתן ל-, ל Microsoft Word, לקחת להם את מקומות העבודה. אז המצב היה רע יותר. עכשיו, זה נכון שיש אנשים מסוימים שהם כל חייהם, כל מה שהם ידעו זה לייצר מכונות כתיבה. עכשיו הם צריכים למצוא איזה דרך אחרת. לא הכרח, המצב שלהם ישתפר. זאת אומרת, יכול להיות שוואה, tough luck, זה המצב, אבל אם אנחנו, אם אנחנו מסתכלים קודם כל על טובת הכלל. דבר שני, על הזכות, זכותו של כל אדם לפעול ו ו ולייצר, כן, חוק יסוד חופש העיסוק. לצערי, לא אה, מומש בצורה המלאה, כמו שבאמת אם, אם בג"ץ היה יודע לעשות כמו שהוא עושה בחוקים אחרים, <coughs> אז בחופש העיסוק הוא היה זורק מכל המדרגות את כל הסיפור של לא של, של נהגי המוניות. אני רוצה להזכיר את, ה, את הרכב שלי לאחרים, תפאדל, זה, זה, זה גם יותר ניצול מקסימלי של משאבים. אז באמת זו דוגמה, אני חושב, טובה לה, להתערבות הזאת בכסף של אחרים. למה? כי יש פה בעלי אינטרס מצד אחד, וזה דבר שגם כתבתי עליו בספר. הרבה פעמים זה איזושהי אה, קואליציה. בין שניים. אחד זה בעלי האינטרס, ואחד זה האנשים התמימים שזה נראה להם, משהו נראה להם אידיאלי ונראה להם טוב. הדוגמה שנותנים זה מבריחים ובפטיסטים. בפטיסטים לא אוהבים אלכוהול, אלכוהול זה השטן. אז הם מנסים להעביר חוקים שיצמצמו מכירה של אלכוהול. עכשיו, מה שקרה בתקופת היובש ב באמריקה, בארצות באמריקה, כמובן. נכון. ש... מי הכי נהנה מהאיסור על האלכוהול? המ... העבריינים. העבריינים. אז המבריחים הם אלה שמביאים ומוכרים לך את האלכוהול באופן לא חוקי, בוטלגרס, והם כמובן שזה כבר אלכוהול שאתה לא יודע מה יש בפנים, הנז, הנזק. הציבור הוא מחוק, יותר גדול. מחוק היובש היה כל כך אדיר שאחרי 14 שנה הבינו את הטעות וזה ותיק... היה תיקון לחוקה ושינו את התיקון לחוקה עד כדי כך. זאת אומרת זה היה ברור. אבל הגורמים הגור... העבריינים שהם מוכנים לעבור על החוק ויודעים בדיוק איך לעשות את זה, הם אלה שמרוויחים את זה. אז הקואליציה הזאת בין מצד אחד האנשים התמימים שנסים לדחוף למשל לאיסור למכור אלכוהול ביום ראשון, לאנשים שיש להם אינטרס כי אז ביום ראשון הם יוכלו למכור את, את האלכוהול. אז זה יוצר את המצב הזה שהוא בסופו של דבר רע. לרוב הצדדים חוץ מאותם, לאותם עבריינים ולאורך כל הדרך אם תסתכל כמה נושאים ירוקים זו דוגמה טובה. זהו הדבר הבא כן. שהכניס אותי זה, <coughs> זה עניין באמת הנושאים הירוקים יש לי עוד נושא שגם אותו אני אביא כן. אבל. כן, זאת אומרת, השימוש הזה, דיברת על שאנחנו מנצלים יותר משאבים, לא, פה אתה אמרת שאנחנו בעצם חוסכים זאת, זאת הבעיה. במצב של אובר. זאת של הבעיה, Uber, נכון. שאנחנו לא נותנים ש... לנצל את המשאבים. לנצל. באובר אתה אומר, אנחנו לא מנצלים מספיק, הפוך, אני יכול לתת לזה, בדבר הזה כן, אבל כשאתה אומר שכל טכנולוגיה מגיעה, אני צריך עכשיו לפנות לדרך, וזה מצמיח אותנו, הארגונים הירוקים שואלים, עד איפה ניצול המשאבים שלך? איפה יש לו גבול לטובה האנושית? והאם באמת, וזה אני יודע שאתה גם יצאת הרבה נגד כל מיני ארגונים ירוקים שמנסים אולי להפיץ את אבל היום זה נראה שהמחקר לפחות מראה שכן יש לנו השפעה שלילית על העולם. אז ניתן לך, לגבי הנושא של ניצול המשאבים, השוק החופשי באופן מאוד מאוד מרשים, זה לא מישהו אחד שעושה את זה, אבל נושא של נפט. הניצול של נפט, עד, עד המאה ה-19, נפט לא היה בכלל משאב טבע. הם כולנו מתייחסים אליו בתור משאב טבע, אבל הוא לא היה באמת משאב טבע, הוא היה קיים, אבל אף אחד לא ידע מה לעשות איתו. באופן, כאילו, הוא לא היה משהו שאפשר לזה. גם גז טבעי. זה משהו שיוצא מהאדמה, אבל זה כמו שמבחינתנו האדמה היא, היא לא משאב טבע. עד שיצרו את המנועים שפעלו על... בהתחלה על פחם, אבל אז יכלו לשכלל אותם ולפעול על אה, נפט, ואז אמרו, אה, אוקיי, אז אפשר לנצל את החלק הזה, אבל את כל השאר זרקו. ואז אמרו, אה, הגיעו ברונים משודדים, כל מיני אנשים, י, אה, יזמים עסקיים שאמרו, אוקיי, אבל אפשר לייצר גם עוד חלק של הנפט כשאנחנו מזקקים אותו לנושא, לדבר אחר. ואז אתה יכול לראות את כל החלקים השונים של הנפט שפעם זרקו אותם פשוט והשליכו, ומנצלים אותם באופן יותר מלא. אז... אה, זאת לך... אומרת, עכשיו... כל הלובי של הנפט וכולי, הוא בעצם מונע את ההתפתחות החדשה של אנרגיות אחרות. אז רגע, אה, שנייה, ניתן לך, ניתן לך דוגמה. אה, לא, זה, זה, זה דוגמה לניצול טוב יותר של משאבי הטבע. שנייה, קודם כל, האם הטבע נפגע מהפעילות האנושית? אז שנייה, מה זה הטבע נפגע? זה צריך לשים, לחשוב על זה, שנייה. האם לכדור הארץ אכפת בכלל איך הוא נראה? לא, השאלה היא, האם לנו אכפת או, מה, מה... בדיוק, הזה. אז קודם כל... לכדור הארץ, אני לא בטוח שהוא מסתכל במראה ואומר, בדיוק, אוי, צ'בחתי לך צ'קון. אנחנו צריכים... השאלה אם אנחנו נחיה ב, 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 בעולם יותר, יותר טוב, יותר. או שיעלו כמה מעלות, שכבר יהיה פה בלתי נסבל. אוקיי, מסבל. אז אני כבר אגיע לזה. אז קודם כל, באמת חשוב, אבל לשים את, את הנקודה הזאת, כי הרבה אנשים לא כל כך שמים לב אליה. בנושא של אה, הסביבה והטבע, לכדור הארץ לא אכפת שום דבר, לא אכפת לו לא איך הוא ייראה, איך הוא, זה איזה... כלום, לטבע לא אכפת. אני, אני רק אדגיש את מה שאמרתי, אם למשל המזגן הוא הקל עלינו את החיים פעם, היה בקיץ חם, היינו סובלים, היום אנחנו שמים מח... מזגן, אבל אם למפרע יוצא, אני לא יודע אם באמת, ואי אפשר להאשים דווקא את המזגן, כן. כי יש מפעלים הרבה יותר זה, אבל אם לצורך העניין המזגן בסופו של דבר הוא עושה לי אחלה בבית, אבל הוא מעלה את הטמפרטורה בחוץ באופן כללי, אז יצא שכרו בהפסדו, כן, והשאלה היא, האם יש פה דבר שנקרא בשיח על כלכלה, החסנה שלילית. זאת אומרת, כשאני עכשיו משפר את החיים שלי, על ידי מיליון דברים אחרים, כן, על ידי כל הטרקטורים המכוניות, אני יכול לטוס ממקום למקום במהירות, אני יכול, סחר העולמי בסחורות שהוזיל את החיים. הירוקים קוראים לזה לפעמים תביעת רגל רגל פחמל. כן, כאילו, כמה משאבים אני... כן, אז לא, אני רוצה לחדד את הנקודה. קודם כל יש פה הנקודה של החצנות שליליות, זאת אומרת, אני אמנם נהנה מהחיים ורוב הציבור, העולם כולו נהנה מהחיים, תסתכל על הצמיחה האנושית. זה גרף שגם כללתי בספר, uh, הצמיחה האנושית משנת uh, uh, 0 עד שנת uh, 1900 היא איזה משהו כזה רדוד כמעט, מתחיל כאיזה עלייה קטנה, ואז פתאום מ-1900 עד, עד שנת 2000 וזה, זה פתאום איזה זינוק מטורף, מין מקל הוקי כזה, uh, והצמיחה הזאת היא לא התרכזה רק בשירים, לא, היא, היא מדובר על עלייה של כל האנושות מ-80 ומשהו אחוזים של עוני. במובן של עוני מחפיר, אה, ל, לפחות מ-8%. זאת כמע... היום אפשר להגיד, אני אולי יש אנשים שלא יאהבו את זה, אבל כמעט ואין רעב בעולם כמו הרעב שהיה אה, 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 בתקופות קדומות יותר. יש, סתור, אז איתו, יש רעב, יש באפריקה, נגיד 8% באת... מהעולם הם ברעב מחפיר. בעוד שלפני 200 שנה מדובר היה על 87 אחוזים. Okay, אוקיי, תודה. זאת אומרת, תודה, זה תודה, הסדר גודל. תעת, נכון. זה, הסדר גודל הוא סדר גודל מדהים. תודה, נכון. היציאה של מיליארדי אנשים מעוני, ותחשוב שבאותה תקופה, לפי הגישה הירוקה, זה נשמע מוזר, כי הרי אנחנו הכבדנו את תביעת הרגל שלנו. נכון. כמו, מספר האנשים על, ה, על, ה, על פני כדור הארץ הכפיל את עצמו פי שניים ושלושה, כאילו פי, פי כמה וכמה. מאיפה כל המשאבים האלה הגיעו? הרי אנחנו לכאורה מכלים אותם. והתשובה היא שהמשאבים, שהמש, okay. okay. בהקשר הזה של משאבים, ואני אחזור רגע אחר כך להחצנות שליליות, אבל בהקשר של משאבים, אנחנו יודעים בעצם לנצל טוב יותר את המשאבים. ולה... ולמה אנחנו יודעים לנצל טוב יותר את המשאבים? כי אילו לא היינו עושים ככה, אז לא היינו יכולים לצמוח ולשגשג. אם פעם שדה חיטה היה מנפיק איקס פיוטו, היה יכול להכיל. היום עם הטכנולוגיה שיש לך, אתה יכול להפיק ממנו הרבה יותר. כן, זה X בחזקת. הרבה בזכות, אגב, אותם דלקי מועבנים שמושמצים. עכשיו, האם בסופו של דבר המשאבים לא יכולים להיגמר? נגיד, אם אתה מוציא נפט, האם הנפט לא ייגמר? ברור, יש לנפט תמות סופית, והוא ייגמר מתישהו, כן? אבל זה לא כזה פשוט, כי כשמדברים על העתודות, אגב, עתודות הנפט שיש בעולם, למעשה הן הולכות ועולות, שזה קצת מוזר, איך יכול להיות שעתודות הנפט הולכות ועולות, אלא כי מדובר על עתודות הנפט שאפשר להפיק, ומכיוון שאנחנו עם טכנולוגיה יותר מתקדמת וגם אה, עם יותר מניע להוציא עוד נפט, אז פתאום אנחנו מגלים עוד, פתאום אתה מגלה עוד גז, עוד נפט, אז, כמובן זה לא אינסופי, אבל ש... אבל, תחש אבל תחשוב על מישהו שמוציא כפית, אה, מים עם כפית מהאוקיינוס, אז נכון האוקיינוס הוא לא אינסופי, אה, אבל... עד שהאוקיינוס ייגמר, ייקח קצת זמן. זה היחס שלה. היחס הוא דומה לזה. עכשיו, מה יקרה עוד אלף? זאת אומרת, כל הטכנולוגיה שלנו וכל השימוש והדלקים והזה, היחס למאגרי הנפט והגז, זה אתה אומר, תפיד באוקיינוס? הוא לא בדיוק ככה, אבל דומה. ופה אני רוצה להכניס את הדבר המשמעותי שהוא נקרא מערכת המחירים. כי מערכת המחירים היא זאת שבעצם מפקחת. בלי קצין, שוטר ומושל, על הנושא של כילוי המשאבים. וזה כמובן רק אם אתה נותן לשוק לתפקד בעניין הזה. זאת אומרת, זה שאתה חוסם את זה, אתה בעצם לא נותן. אני אסביר איך... אתה מאמין, לפני שאני אגיע, אני אנסה לפשט את זה, אולי גם לפחות לי, אז אולי גם לאחרים זה יעזור. אתה מאמין ביד הנעלמה, אולי במקרה שלך אפשר להגיד אצבע אלוהימי, שהוא נמצא שם... לא, אני אסביר איך זה עובד. תן לי להסביר איך זה עובד. זה לא באופן קסום. לא, לא באופן, אני, אני אתן סתם אולי דוגמה ותגיד לי אם זה הקו. אם ה, ה, באמת ה, ה, כל השפע והמדע וה, וכל מה שבשנים האחרונות יש לנו, במאות האחרונות, אז הם יצרו מצד אחד ילודה עצומה בהודו וסין, שפעם הילודה הזאת היו חלק מהם מתים והיום הם נמצאים, אז אותה מערכת גם... מראה שבמשפ... שבמקומות כאלה, בסופו של דבר, אחרי כמה שנים, הירודה, ה... הילודה באופן טבעי מתחילה לרדת בגלל שיש יותר השכלה ויותר נכון. מגיעה. לא, זה, זה נכון מצד אחד. בהקשר של אוכלוסין, זה נכון. אגב, מדיניות ה... הילד האחד בסין, שהייתה מאוד מאוד אכזרית, אה, ויצרה הרבה מאוד uh, uh, קטסטרופות, uh, uh, מחקרים הראו שהייתה uh, no, ירידה באמת בילודה בסין, אבל הייתה ירידה בילודה גם במקומות שבהם המדיניות לא חלה. זאת אומרת, הירידה באמת... הם uh, סתם סבלו. Uh, הם ממש סתם סבלו, uh, זה נכון. אבל אני, אני אוסיף יותר מזה. Okay. גם בהקשר, לא רק בהקשר של, של, של uh, צמיחת האוכלוסין, גם בהקשר של uh, מה, מה האינטרס שלך למצוא חלופות לדבר. לפני בערך עשרים ומשהו שנה, היו כל מיני טבלות על זה שעומדים להיגמר מה שנקרא המינרלים שהם rare earth נדירים. שכל הטלוויזיות מבוססות על... מבוססות, טלוויזיות לד מבוססות עליהם וזה, ועומד להיגמר. <coughs> אבל, כמו שאומר סטיבן פינקר שכתב על זה, הוא אומר, איכשהו לא, ה... אין, לא, לא פרצו מהומות בין האלה שיש להם לאלה שאין להם טלוויזיות לד. איכשהו זה, זה נפתר. למה זה נפתר? בגלל... איך שהשוק פועל, איך השוק פועל, השוק אומר ככה, נגיד יש לי כך וכך חוויות נפט שאני יכול למכור, אז אם זה הולך ונגמר, אז אני אעלה את המחיר, כי עכשיו יש יותר ביקוש ופחות היצע, אז המחיר יעלה, המחיר עולה, אז יש יותר אינטרס לי כיזם לחפש עוד נפט במקום אחר, ויש יותר אינטרס לאחרים, כצרכנים, למצוא חלופות לשימוש בנפט. זאת אומרת שלאורך, נגיד עשרות, מאות, שנים, בוודאי שחלופות לשימוש בדלקים המוכרים לנו ילכו ויצמחו, ולו רק בגלל האלמנט של המחיר. אם באמת, לא יודע מה, אנחנו נגמור את כל הגז שיש לנו בתוך 60, 70 או 80 שנה או 100 שנה, כן? או שזה יתחיל להידלדל. אז המחיר של הגז יעלה, המחיר של הגז עולה, אז אתה מחפש חלופות. זאת אומרת ש... אז חלופות גם לשימוש בגז, גם למצוא עוד גז במקום אחר. זאת אומרת שהשוק פה... גורם לזה שאנחנו לא ייגמר לנו, דווקא בגלל שהאלמנט של המחירים אה, עובד, וזה דבר שהרבה מאוד סביבתנים לא מבינים. אז זה נקודה אחת. ונקודה של, שנחזור למה שפתחת בה, זה של אה, שינוי האקלים. ושל התחממות äh, הגלובלית. עכשיו, זה נכון, אין לו, אין, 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 פליטת פחמן דו חמצנית תורמת לאפקט חממה, השאלה של באיזה מידה, אין, בספר אני מראה שמי שמנסה להבהיל אותנו, שזה קטסטרופה שעומדת להרוג את כולנו, אין לנו שום בסיס מדעי. אני מדבר במבוסס על הדוחות של, של האו"ם ושל המחקרים, לא ממציא שום דבר ואני לא איזה יוצא, מסתמך על כל מיני דברים שהם לא קונס, בקונצנזוס. אבל לא מדובר על משהו שהוא דרמטי לפי התרחישים המקובלים. אין, בדרך כלל, אם תראה, תרחישים מבהילים, אני אתן לך טיפ, תחפש את המילים RCP 8.5. RCP 8.5 זה מין תרחיש קיצון, שבטעות, ואני אומר בטעות כי מחקרים מדעיים אומרים שזה בטעות, בטעות משתמשים אליה בתור התרחיש של עסקים כרגיל, אם לא נעשה שום דבר, אז העולם יהיה פתאום, אתה רואה עליות ים ולא יודע מה. עכשיו התרחיש הזה, שאפילו לפי התרחיש הזה גם, המצב לא יהיה קטסטרופלי בצורה דרמטית, אבל נגיד מדובר על עלייה של איזה ארבע מעלות או משהו כזה, כן? הוא תרחיש שהמדענים שחקרו את זה אמרו, הוא לא ריאלי מבחינת צריכת אנרגיה, מבחינת, הוא מצריך שגשוג אנושי כל כך גבוה, שזה לא יקרה. צמיחה כל כך גבוהה שהיא לא תקרה. יש עוד המון משתנים שיהיו באמצע לא, שלא אז... לקחנו לא, בחשבון? מדובר פשוט, האנשים שמנסים להבין אותך לוקחים, הרי תרחיש, אין לי מושג מה הולך להיות. נכון. אנחנו לא יודעים כמה אנשים, כמה העולם יתקדם, כמה העולם יתפתח, כמה אה, אה, יהיה אנרגיות, אה, אולי, אולי פתאום יעברו, כן, לאנרגיות אה, גרעין אה, לדוגמה. כן. זאת אומרת, אנשים, הם מת, מתבססים על התרחיש הכי קיצוני בשביל להביא לו אותך, בין השאר גם בגלל שיש להם איזה מין אנטי ל, ל, לשוק. אז הם, הם מרגישים שהם לא מבינים איך המנגנון של השוק עובד, וזאת הבעיה. אה, חשבתי שפשוט הם לוקחים את מה שיש עכשיו, והם מכפילים וכמה, ואתה אומר, זה לא, לא בקולות ככה. יש כל מיני ככה. תרחישים שאמרו, אוקיי, אין לי מושג איך זה יעבוד, עוד מאה שנה, אני, לא אני ולא אתה יודעים, נכון. וגם לא המדענים של האו"ם, נכון. אף אחד מהם לא יודע. אז הם אומרים, אוקיי, בואו ניקח תרחיש, אול אז אם צריכו יותר נפט ויותר מזגנים, או מה שאתה לא רוצה, ויותר אוניות ייסעו, ואז יהיו יותר פליטות פחמן, ואז בתרחיש הקיצוני, אז יהיה עליית טמפרטורות מטורפת. זאת אומרת, לפי התרחיש הקיצוני, העולם ישגשג מאוד, אפילו אפריקה תפרח, כל העניים של אפריקה יפסיקו להיות עניים, ואז באמת הטמפרטורה תעלה. זה מצד אחד תרחיש שהוא אופטימי, <laughs> מאוד, אבל מצד שני הוא תרחיש שהוא פסימי בהקשר של ההתחממות, והוא, אומר, והוא לא ריאלי בכלל. הוא לא ריאלי. האו"ם כי... אמר שהוא לא ריאלי, והמדענים okay. אמרו שהוא לא ריאלי, אבל אנשים נדבקים אליו. תרחישים הרבה יותר ריאליים הם יותר מתונים, פחות צמיחה, וגם יכול להיות, נגיד, הנה, פחם. בעבר ארצות הברית, אתה יודע שארצות הברית, הפליטות הפחמן שלה הלכו וירדו, מתי? בתקופת טראמפ. תקופת טראמפ שיצא מהסכם פריז. למה? כי זה בכלל לא קשור לנושא של מי הנשיא ארצות הברית. ובעצם, ארצות הברית עברה עבר מפחם שהוא... לגז טבעי. אתה בעצם, איפה <אף> אומר, <אף> בכ תנו לדברים להתפתח יש איזשהו משהו בכאוס הזה שמתנהל מעצמו כן מתנהל מלמטה מעצמו למהלך. אל תתערבו פשוט נכון כי כל התכנון אתה מנסה לעשות תכנון אם זה תכנון ילודה ואם זה תכנון זה. שחררו, שמה, יש פה... כי, אה, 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 כי אה, לרדת מההיבריס... אמר הרב קוק, אני סליחה, אני, <laughs> אני לוקח אותך ל, ל, למקום תיאולוגי, כן? כן? לתיאולוגיה, שהוא היה כותב, אני חושב, היסטוריה עם תף, כן. כדי להגיד שיש היסטריה, כאילו, ואני, כאילו יש פה מישהו, אה, אה, במקרה שלו, הקדוש ברוך הוא, מישהו אחר יכול להגיד שזה אה, היקום, או וואטאבר, שנטה פה את הדברים שהם מתנהלים בפני עצמם. כן, אז, אז לנושא התיאולוגי, אני חושב שהוא פחות רלוונטי, פחות משמעותי. זאת אומרת, בוא נאמר... אני מנסה להבין זה, זה זה למה קשר. אתה סומך זה על השוק, האנושות אוקיי, אז ועל לא, על השוק. התשובה, ש... היא ש... לא אוקיי. התשובה היא שאני לא סומך. התשובה היא שאני לא סומך. אני מאוד חשדן כלפי האנושות. אוקיי. Ee, בדיוק מהסיבה הזאת, אני לא רוצה לתת כוח בידי אנשים שחושבים שהם יודעים איך לתכנן את העולם. זאת הבעיה. ההיבריס פה, והמסר וה, שאני מנסה להעביר הוא, הוא הענווה. אילו היית נותן לי... את היכולת עכשיו אה, לתכנן את הכלכלה, הייתי אומר, קח את המפתחות, תעזוב אותי בשקט, אין לי שמץ של מושג איך הדברים יעבדו. זאת אומרת, מה שאני אומר זה לא מתוך אמון שהשוק יפתור הכל, למעשה בספר אני גם טוען, ומראה, כן, זה ברור שהשוק גורם להרבה מאוד דברים שהם לא נחמדים ולא נעימים, אלא שהחלופה היא פשוט גרועה יותר. כי, אנחנו, כי כמה שהמתכנן הוא, הוא מתכנן חכם ויודע, הוא לא יודע הכל. והוא נוטה לעשות פעם אחר פעם אחר פעם טעויות קריטיות. אז למשל, בואו בוא ננסה לפתור את, את משבר האקלים. זו דוגמה מעולה, כן? כמה אנשים חכמים יושבים על הדבר הזה, מה יוצא מזה? האקלים ממשיך כמו שהוא, העולם מתחמם כמו שהוא, אבל כן, בזבזו המון כסף על אנרגיות מתחדשות בלי, בלי שזה הועיל לכלום. לכלום. למה? כי בני אדם הם בני אדם. זאת אומרת, אני חשדן כלפי. הבני האדם, ולכן אני אומר, אל תיתנו להם רובים, אל תיתנו להם להתרוויר, אבל כן תיתן להם, השוק החופשי הוא מוסד, הוא משהו שקם בצמיחה מלאט לאט, כן? ואתה רואה שהוא עובד, אתה רואה שהוא עובד יחסית למה שהיה לפני כן, אתה רואה שהוא עובד יחסית לסוציאליזם, כן? דוגמה כזאת, כשאני... תסתכל על תמונת לוויין של קוריאה בלילה. זה מדהים, זה מדהים. אתה ראית את התמונה הזאת? הכל שחור למעלה בצפון, הכל אה, אפל, אין שם חשמל בלילה, ודרום קוריאה מוארת. זאת אומרת, אה, ניסיון לתכנון כלכלה מלמעלה באופן ריכוזי לא עבד ולא יעבוד. אם, אם קצת הקלת על, על התכנון, אז, אז אתה רק יוצר קצת, קצת נזק ולא הרבה. יש לי עוד מלא דברים מעניינים ש... ש... Okay. בנושא הזה, אבל אני רוצה שכן נישאר בישראל הקטנה פה. Okay. ואני רשמתי לעצמי חקלאות ישראלית, כי אתה מדבר על זה. למשל, יש עכשיו מאבק בין אה, שר החקלאות עודד פורר לבין כל מיני חקלאים על מכסים ולא okay. על מכסים, ואתה תגיד. שוק חופשי וכולי, השאלה היא, בעניין הזה, הנושא, בסוף, השוק החופשי הוא משהו גלובלי. הוא כן. גלובלי, אם יש סיני שמתחרה בי, בכיף. אבל מעבר לגלובליזציה, יש לנו מאבקים לאומיים. אם זה עכשיו מאבק בין, ניקח את זה ברמה, נשאר כן ברמה העולמית, בין רוסיה לארה״ב וברית נאט"ו סביב אוקראינה, ובין סין לבין אה, ארה״ב, גם בנושא הזה של הסחר, שהוא מכניס עוד המון המון אלמנטים אחרים. ובמקרה הזה, חקלאי ישראלי אומר, שנייה, אתה רוצה שאני אעבד את השדות בעוטף עזה. שישמור שם על הגבול, אתה רוצה שאני אהיה בבקעה ואתה רוצה שאני אהיה שם, תתמוך בי ואל תיתן לשוק החופשי ותייבא עשרות אלפי חמאות לפה ותקריס לנו את הלולים והמשקים. כן, תגובתך יש, אדוני. כן, אז יש <laughs> שני, שני בעצם נימוקים ראשיים בנושא של חקלאות, יש כמה נימוקים אבל אחד מהם זה מה שאמרת, זאת אומרת אנחנו רוצים לתפוס את הקרקעות. Uh, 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 ב, נגיד עוטף עזה, בדרום, הנגב בגליל, לא יודע מה, וחקלאות היא דרך אה, הטובה לעשות את זה, ולכן צריך לתמוך בהם. זה אה, טיעון אחד. טיעון שני הוא טיעון שאומר, אה, אנחנו צריכים ביטחון מזון, אנחנו צריכים שיהיה לנו אפשרות לייצר את המזון שלנו אצלנו, כי אם יעשו עלינו מצור, אז אנחנו נהיה בצור. מצור, חרם, כן. כן, אז לגבי, אה, אני, אגיע, אני אגיע שנייה לשאלה שלך, אבל לגבי ביטחון מזון, אין לנו ביטחון מזון, אין לאף מדינה. בעולם ביטחון במקרה של מצור, העולם יהיה, אין לנו, כן, את הדלק אנחנו צריכים לייבא לטרקטורים, כן, את חלקי החילוף לטרקטורים צריך לייבא. הפלפלים צהובים שמגדלים, ב... לא משנה, באיזשהו קיבוץ, לא יעזור. זה, אוקיי, ויהיה לך... אתה לא יכול להיות מנותק מהעולם, כן. כך כן. או כך, והנה, את, את החיטה, רמה. כן, את החיטה למשל, שזה לחם, כן? נכון. את הלחם שאנחנו אוכלים. יש מגדלים מעט מאוד חיטה בארץ, והיא לא בשביל לחם בכלל, היא לא... לא טובה ללחם, אנחנו מייאבאים yeah, אותה. ביטחון את... מצ... מזון אין לנו בכל אופן. אין, אין, ואין כזה דבר. אף שאתה יודע, ו... יש... ב... על הצמן... באפריקה, באפריקה היה מקרים של מדינות שהן כולן מבוססות על חקלאות, והן גבעו לב... כן. ברעב, כי הם גידלו שם פולי קפה. זאת הבעיה, אותר זאת אומרת, הסתפקות. עצמית היא לא עובדת בשוק שהוא, היא עובדת במובן של היא גורמת לך להיות עני. להיות אוטרקי, להיות מסתפק במועט, זה להיות עני. כי מסחר הוא מה שמעשיר אותך. זה דבר אגב שיהודים הבינו הרבה זמן, כי, כי יהודים עסקו במסחר, והרבה מאוד גויים שהיו אנטישמים והסתכלו על המסחר באופן עקום. כי הם אומרים מה זה, זה לא יוצר שום דבר. אבל עם הוא מייצר הרבה מאוד ערך דווקא בגלל החלופה של סחורות. אז בהקשר של ביטחון מזון אין, אין לזה באמת בסיס בכלל. עכשיו לגבי שמירה על גבולות, יש בזה נקודה. אם באמת, אני לא משוכנע, אני לא חושב, בוא נאמר ככה, אני לא משוכנע בכלל ששדות בעוטף עזה מועילים במשהו ל... לריבונות של ישראל שם. אם כבר, זה יוצר סיכון של חקלאים ששם והם נמצאים בסכנה של צלפים וסכנות אחרות. אני, ומה יקרה אם הם לא יאבדו שם את האדמה? הרי גם לא לאורך כל, זה לא שהם מגדלים שדות לאורך כל הגבול. <אז> זאת אומרת, בוא תיקח, תיקח, זאת אומרת... תיקח, את, תיקח את הגליל, כן, יותר, אז... יותר קל שם. אז כן. אם יש לי את, את, את קו הצפון, כן. אז כן. יש לי יישובים שנטועים שם, שמבדילים גם בין... ערביי ישראל, בסוף אתה יכול, תיתן למי שיהיה לו יותר נוח לגדל שם ולזה. ול, אז יצירו שם רצף, ה, הסיור הישראלי יצטרך לעבור כן. בין אה, כפר שאתה לא יודע מה הנאמנות שלו כרגע, לבין אה, חיזבאללה פה. כן, ו אז לא, אז, אז אני אומר, קודם כל, קודם כל, אם אנחנו יורדים לפרטים, אנחנו רואים, קודם כל מי ששומר על הגבולות צאר, זה צה"ל, זה הדבר, ההמצאה הזאת שנקראת צבא. זה צבא שומר על גבולות, אין לך הרי שדות לאורך כל הגבול עם, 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 עם ירדן. אין לך שדות לכל אורך הגבול עם מצרים, זה לא עובד ככה, כן? ודווקא כשמגדלים שם קנאביס, אז אנשים uh, מתעצבנים משום מה. אז uh, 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 זה לא, אז זה דבר אחד, שצריך לשים אותו על, על השולחן. חוץ מזה, הרבה מאוד שדות, בכלל לא בגבולות, הם אפילו לא בצפון, הם לא בשום, הם פשוט באיזשהו מקום במרכז הארץ, לא שומרים על שום שטח, כלום, הם פשוט מגדלים שם. כמו שהם יכולים לעשות הרבה דברים אחרים, או יכולה להיות קרקע בורה, ואף אחד לא ישתלט על השטח או משהו כזה. אז אנחנו צריכים לשים גם את זה על השולחן, כשאנחנו... אם אנחנו נשתכנע שבמקום מסוים, למשל בגבול הצפון, מקום לא משנה מה, יש אינטרס אה, לשמוע, לתפוס את הקרקע באופן אזרחי. חקלאות, אגב, לא בהכרח חקלאות, אולי נעשה שם כל מיני מפעלים או כל מיני דברים אחרים שתופסים את הקרקע, אפשר לדון בזה, אבל נגיד שחקלאות זאת הדרך. תן לאותם אנשים. כסף, מזומן, תספסל אותם באופן ישיר, תגיד להם, בבקשה, חבר'ה, תשבו פה, אני מוכן לתמוך בכם, תקבלו את הכסף, תודה רבה. אגב, זה מה שהאיחוד האירופי ממליץ, וזה מה שהוא, כאילו, OCD, לעבור כאילו מסבסודים עקיפים של מכסים ודברים כאלה, לסבסוד ישיר של חקלאים. זאת הדרך, אתה נותן להם, ככה עכשיו אתה יודע, שאתה נותן לחקלאים המסוימים, עכשיו תיתן, לחקלאים שלדעתך כמדינה, מייצרים ערך מדיני. והרי זה לא עניין של שוק, ערך מדיני הוא, הוא עניין שהוא מחוץ לשוק. תן להם כסף, סבבה. אבל מכאן ועד אה, לאסור על יבוא של שום, או על יבוא של, של, של אה, אה, פירות וירקות, זה בעיניי, זה פגיעה בסופו של דבר, בכולם, פגיעה ב, ב, באנשים, ב, בעניים שעכשיו נזקק, אה, אין להם תפריט כמו שצריך. אה, זה, אין לזה... ומאיפה זה מגיע? שוב, הצירוף הזה, אתה זוכר שדיברנו על הצירוף בין האנשים האידיאליסטים מצד אחד, שאומרים וואו, חקלאות זה משהו כל כך נהדר, אנחנו צריכים הציוני, לתמוך בו. זה ציוני. זה ציונות, כן. כן? הם לא מסתכלים על הפרטים כי זה לא נוגע להם, זה כסף של אחרים. ומצד, או, או שהם, אתה יודע, הם ניזוקים קצת, כי, כי, כי הם כן משלמים קצת יותר, אבל לא באופן משמעותי, לבין האנשים שממש, כל הסטייקס שלהם שם, כל החקלאים, ו, ויש להם לובי, הם מייצרים קבוצת לחץ על הפוליטיקאים, כי עכשיו הם גם בהקשר של, יכולים, לפגוע ביכולת שלהם להיבחר מחדש אז הכוח שלהם מבחינה פוליטית ומשמעותית הצירוף של שני הדברים האלה יוצר נזק וזה מה שאני מנסה לשבור בספר הזה את, ה, את, ה, את ההילה הרומנטית כי בלי ההילה הרומנטית אז אותן קבוצות לחץ לא יצליחו. אבל כי אתה אומר בלי ההילה אבל זה גם חלק מכוחות השוק זה גם קבוצות לחץ פוליטיים. לא זה לא זה לא שוק הבנתי קבוצת לחץ פוליטית היא חוץ לשוק למה כי מה זה שוק שוק זה יחסים שהם בשכנוע. זאת אומרת בלי כפייה אני משכנע אותך לקנות ממני את הספר הזה אתה מוכן בעיניך הספר הזה שווה יותר מ-50 שקל אז אתה משלם לי 50 שקל בעיניי 50 שקל שווה יותר לספר הזה למה אגב הבת שלי סיפרתי לה שאני בחנות והסתכלתי על הספר שלי שמוכרים אותו אז היא אמרה מה אבא אתה כבר לא אוהב את הספר שלך אז אתה מוכר אותו התשובה היא שיש לי הרבה מאוד ספרים אז הספר ספרים במובן כאילו הפיזי אז עוד ספר אחד. שפחות ספר אחד שיהיה לי, לא, לא ישנה לי. אה, לעומת זאת, החמישים שקל, אני אוכל אולי לקנות בהם אה, צעצוע לילתה. אז... רידדת את זה מאוד, אני, כי, כי אתה גם מוריד פה מדברים אידיאולוגיים. אתה רשמת, אתה כתבת אותו כדי להפיץ אותו לאחרים, כדי שהדעה שלך לא תישאר רק בקורטקס שלך. אה, לא, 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 לא באקשר, אני, שלך. אני נותן פה בהקשר, לא, לא, אני כן, אגיע לזה, לא, לא, בהקשר... לא, אני אומר, בגלל שאתה גם מדבר הכלכלי, על דברים לא, אידיאולוגיים, לא, אומר, שאתה באקשר, קצת אומר שהם פוגעים. בהקשר הכלכלי, ככה זה עובד. כן? כל מוצר <אח> שאתה קונה, כשאני הולך למכולת לקנות לחם, אני משלם שישה שקלים על הלחם, לדוגמה, כן? אז השישה שקלים האלה שווים לי פחות מאשר הלחם, כי אין לי הרבה לחמים בבית, ולמוכר הם שווים יותר, כי יש לו הרבה סטוק של לחמים. זאת אומרת, בסופו של דבר שנינו הרווחנו. עכשיו, בשוק יש, אז ככה זה עובד שוק. שוק עובד על, על שכנוע, הוא לא עובד על כפייה. קבוצות הלחץ שעובדות אה, על ידי הפוליטיקה, זה בסופו של דבר... כפייה, כי אתה מחייב אנשים שמביאים לארץ את הסחורה, אתה מחייב אותם לשלם סכום כסף, אין, אין להם ברירה, הם חייבים. אז זה כבר כפייה, וכפייה היא בדרך כלל לא יוצרת ערך, אלא מזיקה והורסת ערך. איך אנחנו ביחס לעולם במדד הבין... כן. נקרא לזה קפיטליזם לגמרי, אני לא יודע אם יש בכלל מושג כזה, כן. לדעתי לא, לבין כן. צפון קוריאה. <laughs> אז יפה, <laughs> זה באמת שאלה טובה, וגם בזה אני, בפרק השני של הספר, אני מדבר על זה קצת, כאילו ניתן את הצפון קוריאה לעומת נגיד קוריאה דרומית או זה, ואז יש באמת כמה, מדד, כמה ארגונים שמנסים למדוד מדינות על בסיס חופש כלכלי. Uh, והם עושים מדד, מדדים כל שנה. Uh, אחד מהארגונים זה מכון um, הריטג', אחר זה פרייז'ר הקנדי. מכון הריטג', לדוגמה, נותן ב, במקומות הראשונים בעולם את ניו זילנד. אתה יודע מה? אני אפתח את הספר, אני אסתכל מה... Uh, uh, זה ב-2022. אז uh, מדינות כמו ניו זילנד, פעם היה לה הונג קונג בראש, אבל הונג קונג, בגלל שהיא קצת סופחה. סופחה לסין. לסין, אז הורידו כן. אותה, הוריד אותה, הוריד אותה מהמצב מה הזה. אז... ישראל היא במקום, היא לאחרונה ירדה, בגלל הסיפור של הקורונה, היא ירדה אה, בדירוג משמעותית. אגב, ארה״ב, תמיד מדברים עליה בתור הקפיטליזם והשוק החופשי, היא פחות, היא, היא נמצאת שם מתחת לרוב המדינות של סקנדינביה, שהן נחשבות, נחשבות, הנה, הן נחשבות ל... הנה, אין, אין לך, מצאתי. סינגפור עמדה בראש רשימה, היא עומדת בראש הרשימה, אחר כך שווייץ, אירלנד, ניו זילנד, לוקסמבורג, טאיוואן, אסטוניה, הולנד, פינלנד, דנ ושוודיה, ואחר כך גם איסלנד ונורווגיה. זאת אומרת, המדינות הסקנדינביות, שתמיד סליחימוביץ' מדברת כן. עליהן, הן מדינות שבבסיס שלהן הן גובות מס גבוה. אבל מס זה לא חלק קטן מהסיפור. השאלה אם אתה נותן קלות עסקים, אם אתה, אם, אם אתה יודע... נותן לשווקים לעבוד כמו שצריך, ארצות הברית נמצא שם מקום 25, ישראל מקום 43, היא הייתה מקום 26, והיא התדרדרה ברשימה בגלל כל הפיזור של הדברים בקורונה. של הכספים בקורונה, או הכספים? בגלל המגבלות שלה? לא, לא, וזה... לא, לא, בגלל, כי המגבלות אגב, ניו זילנד היו מגבלות מאוד חמורות, כן. והיא גבוהה ברשימה והיא שגשגה כלכלית. זאת אומרת, זה היה משהו זה לא היה אד הוק. כן. נקודתי, אבל מה, הפיזור, הפיזור כסף שהיה? הפיזור הכסף, כן, כי פיזור הכסף גרם בסופו של דבר, הנה, האינפלציה שאנחנו עכשיו, כל מי שמגיע לחנות מרגיש שהמחירים עולים, זה לא סתם. פיזור הכסף של ארה״ב כמובן, ופיזור הכסף של ישראל. זה היה פס... פזרנות, לא רק הפיזור הכסף, גם זה שהבטיחו לכל, את החופשת, את, את דמי האבטלה לשנה. זה טירוף, זה מעודד עובדים להישאר במקום שלהם במקום... Eh, למצוא עבודה, זה פגע רוחבית בכל המשק, וזו דוגמה לזה שאתה... המעורבות בכסף של אחרים, ממש ככה. דווקא הפעולות של סגרים פגעו, הרבה פגעו, אבל פגעו פחות מאשר הפעולות של eh, הפזרנות, שהן היו בעלות השלכות רוחב הרבה יותר נרחבות. אז אתה אומר, אם אני אגיד את זה בצורה קיצונית, תורידו את הטלפיים שלכם מהכלכלה. כן. אבל... אבל... אבל כאילו, יחסי חברה חופשיים, חלקם יש להם פוליטיקה ואידיאולוגיה. כן. ואני אגיד מילה ששמאלנים אוהבים וימנים, היא גוררת להם לגרדת, חמלה. ש, ש... לא, אני ש... מאוד בעד חמלה. לא, זה... אני החמלה במובנים. אני נגד הפוליטיזציה של החמלה, זאת הבעיה. בוודאי, זה ברור. הבעיה היא הפוליטיזציה זה... של הסולידריות והפוליטיזציה של החמלה. זאת אוקיי. הבעיה. אז איפה כן נכנסים הדברים האלה, נכנסת החמלה וה... אז והסולידריות? אז קודם כל, מאוד חשוב. קודם כל, אה, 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 חמלה וסולידריות, בראש ובראשונה סולידריות זה עניין של בין אנשים. Uh, אתה רואה מישהו שהוא מסכן ברחוב, אתה, אתה עוזר לו. יותר מזה, גם ארגוני חברה אזרחית. <laughs> יד שרה, כן? סתם דוגמה. אתה יודע ש... דוגמה שאני אוהב לומר, ושוב, חבל שלא כללתי בספר, אבל... אם יד שרה הייתה... אילו יד שרה הייתה ממשלתית, כולם היו נותנים את זה בתור דוגמה למשהו שהשוק החופשי מעולם לא היה עושה. ולמה צריך ממשלה? כי צריך uh, ארגון, כמו יד שרה, כשהוא ארגון ש... Uh, בא, באותו עולם uh, זה, הוא, הוא, הוא ממשלתי. Uh, ארגון ידידים. כן, ארגון נהדר, מקסים, כל כולו מגיע מאיפה? מפעולה מלמטה של אנשים. כשאלכסיס דה טוקוויל, שהיה הוגה דעות צרפתי, צרפתי, ש... צרפתי ש... במאה ה-19, שהוא היה, הוא היה גם עבד, עבד עסק שם, היה אציל, והוא היה בשליחות ממשלת צרפת, הגיע לבר... לארה״ב, <ארצת> כתב ספר בחזרה, כתב ספר נהדר ועב קרס בשם הדמוקרטיה באמריקה, והוא שם התפעל מכל מה... האגודות, הפרטיות שקמו שם לכל דבר ועניין. זאת אומרת, חברה אזרחית פעילה תוססת עושה בדיוק את הדברים האלה. כשהממשלה לוקחת את התפקיד הזה של הסולידריות, אז היא בעצם, היא, היא חונקת את האפשרות של סולידריות מלמטה. עכשיו, אני לא אומר שאין מקום לרשת ביטחון של מדינתית. לאנשים שהם כאילו, אה, להשתמש במדינה בסוג של אה, הקו האחרון, אה, לאנשים שהם אה, אה, לא, לא, אין ידם עוסקת אפילו, כן, הוגים ליברטריאנים כמו פרידריך חייק, הם אה, הסכימו שזה דבר אה, קיים, נכון ואפשרי. אה, זאת אומרת, לא מדינת רווחה, אלא מדינת אה, סעד, במובן הזה של אתה נותן את זה, בין השאר גם מסיבות פוליטיות, כי מעמד אה, שלם של עניים יכול ליצור בעיות פוליטיות, אז אה, אה, חוקי עניים היו גם לפני אבל זה לא החמלה, החמלה היא חמלה דווקא אישית. אז זה בהקשר הזה. חוץ מזה, מדינה היא כמובן, אה, השוק לא יכול, אני לא אומר אסירו תלפיכם, תפל... תפל... להפך, אני אומר, תקבעו כללים ברורים, ידועים מראש, תיתנו את, ה... את המסגרת לשוק, תמנעו כפייה מאחד לשני, וזאת הדרך לתת לשוק לשגשג. צבא מקצועי? אז נ... מקצועי. תראה, תראה הצ... הנושא של, של צבא, זה שאלה, חלק מזה שאלה פרקטית. אה, זאת אומרת, יש כאלה שטוענים ש... לגייס, כמובן צבא וולונטרי שאתה מגייס תמורת תשלום, השאלה היא עד כמה זה יעבוד, אני חושב, ש, אני חושב שכן, זאת אומרת, צריך להשקיע בזה המון כסף. אבל גם ככה אנחנו גובים מס מאנשים, המס הזה של גיוס חובה הוא מס. הוא נכון. אגב מס לא אחיד, כי אנחנו לא גובים אותו מכולם. לגמרי, בישראל אז... יש פה בעיה עם חרדים וערבים, לח... ומשתמטים גם בלי קשר. נכון, כשר עכשיו ש... לקחת שלוש שנים מהחיים של בן אדם, זה לקחת ממנו הרבה מאוד... את uh, שנים שהוא היה יכול להיות יצרני ו ולהתחיל uh, את הקריירה שלו שלוש שנים מראש. אז uh, צריך תמיד לחשוב על מה שקיים ומה ש מה שרואים ומה שלא רואים. זאת, זאת אומרת, תקציב הביטחון... יחד עם זאת, תמיד הביטחון... היה הגדרת המדינה זה שהיא, יש לה מונופול על הכוח המדוים. בוודאי, זאת זאת נכון ש... ש... שהיא... זה נכון גם... גם ש... של צבא. מקצוע... מקצוע... זה נכון גם בצבא. מקצועי, זה... הנה, זה מוסד, שב"כ. הן מוסדות מדיני... מדיניים, אבל הם נקרא לזה מקצועיים כי הם מגייסים אנשים. Uh, פשוט ומשלמים להם כסף מתוך uh, כאילו אתה בא, רוצה לעבוד uh, במשרד ממשלתי שזה גם מוסד וגם שבאק אז לצורך העניין זה יכול להיות גם uh, ואני חושב יכול להיות שזה יעבוד יותר טוב בהקשר של צבא. אני אתן נ כוכבית. Uh, uh, מקיאוולי שהרבה אנשים רואים אותו בתור uh, דמות שלילית ואולי בצדק אולי לא בצדק. Uh, מקיאוולי דיבר במאה ה-15 באיטליה. על כל הנושא הזה של, של צבאות, היו צבאות שכירים, השוויצרים היו צבאות שכירים מעולים, אבל הוא טען שצבא מקומי אה, יהיה הרבה יותר אה, יציב ויגן יותר בקנאות על המדינה שלו, ומדינה צריכה להתבסס על צבא של, של, של לא שכירי לא חרב, אלא של האנשים שרוצים להגן על, לו... להגן על המדינה שלהם. עכשיו זה, זה נכון שאם אתה מגייס את האזרחים שלך, אז זה לא כמו שכירי חרב, כן? שאתה יודע, משלמים להם מספיק כסף ואומרים למקום אחר. אבל זה יכול להיות שבהקשר של ישראל, עם גיוס... עם הבעיה של הניצחון ש... כן, כן, יכול להיות שגיוס חובה, אני, אני לא פוסל את זה, כן, לא, לא, לא נכנס כן. לזה, זה. אבל שני הדברים אפשריים. הנקודה היא שבאמת התפקיד של מדינת ישראל, היא באמת להגן על המדינה. השאלה היא איך לעשות את זה בצורה הכי טובה, זאת שאלה, חלקה עובדתית, חלקה אידיאולוגית. ושאלה אחרונה שאני כן אקח לזה, אמרת שבסקנדינביה יש שם מס מאוד גדול, ועדיין יש חופש. איך זה, ת... תעשה לי סדר בדברים האלה, okay, okay. באמת ה... מס... בדרך כלל מתנגדים רק... למס. כן, אז מס זה רק חלק מהדברים, זאת אומרת, בוא נאמר ככה, נקודה שאגב העלה דוקטור ריקץ לא מזמן, המדינות, כאילו תחילת העת החדשה, המאוחרת, המדינות עם הכי הרבה מס היו המדינות הכי משגשגות, בריטניה וזה, למה? כי כשיש לך... נגיד היום אנחנו גבים מס בשיעורים באמת, לפעמים כאילו מוזרים, 40 אחוז, 50, כל מיני דברים שבימי קדם מס של 10 אחוז היה נחשב מס ממש כבד. למה? כי כשהכלכלה שלך ענייה, אז, אז כל מיני דנד אתה, אתה כאילו גוזל מהפץ שלו את ה-10 אחוז הזה, זה משמעותי מאוד מאשר כשהכלכלה משגשגת. זאת אומרת, ככל שיש לך כלכלה יותר משגשגת, אתה יכול להרשות לעצמך, כאילו לפגוע בה קצת, לפגוע בה יותר באחוזים, בסוף זה, זה לא יפגע בה כל כך הרבה. אז יש פה ביצה ותרנגולת, כי כשהמדינה יחסית משגשגת אז היא יכולה לגבות יותר מס. זה לא בהכרח לטובה, זה פשוט ככה זה עובד. אגב, ש שוודיה הייתה באמת במצב, הייתה סוציאל דמוקרטיה הרבה יותר קשה לפני כן, ואז באמת הגיעו להרבה מאוד כשלים. אז עשו בשנות ה-90, עשו הפרטות של חברות, עשו הרבה מאוד רפורמות, גם הורדת מיסים. זאת אומרת, הם הבינו שהדברים האלה לא אה, עובדים אה, חלק. אז באופן אידיאלי, באמת עדיף מס שהוא יותר נמוך, אבל זה חלק קטן מהעניין, המס כדאי שהוא יחיד. ובשוודיה לדוגמה, במדינות סקנדינביה, יש שם משהו שאין בישראל, ויש שם הדבר הזה שנקרא שוודים. אין בישראל שוודים, יש אולי קצת, אבל שוודיה היא, דיברנו על הקיבוץ, אז זה קצת קיבוץ, ב, ב, יש שם הומוגניות מאוד גדולה, יש שם מוסר עבודה. פרוטסטנטי מאוד חזק זה אומר שאם אתה לא יוצא לעבודה אז תקלו עליך באופן עקום אני אמליץ פה על, ה על המאמר של אה, לאור הלוויין אה, לגום, באתר השילוח אה, בכתב את השילוח אז אה, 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 יש לך חברה שהיא אה, כשלעצמה נותנת את הריכוך הזה של לעומת חברה שהיא מפולגת כמו ישראל שכל אה, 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 אחד יחפש איך, איך לקחת את, ה, את החלק שלו אגב גם, ב גם בשבדיה זה לא משהו ש... זה לא משהו שהוא בר קיימא לאורך עשרות שנים, וגם זה, אני חושב, ילך, ילך וירד. הלל גרשוני, תודה רבה, היה מרתק, אני חייב להגיד. תודה לכם גם על ההאזנה, אני ממליץ לכם לעקוב אחרינו, אנחנו באפל פודקאסט ובספוטיפיי, וכמובן באתר סורגים, או בכל דרך אחרת שאתם אה, נוהגים לצרוך את התכנים שלכם. תודה, תודה. תודה, אני. תודה, אני ממליץ על הספר שלי. כסף של אחרים, צאצל עמיר. <laughs>